אני אגיד לכם שאפשר בקלות לראות בעין דברים שאנשים שלחו לחלל? מאז ההתרסקות המצערת של החללית בראשית על הירח, כל אדם שני בערך שניגש לטלסקופ שלי וצופה בירח שואל אותי, נו, רואים את בראשית? אז תנו לי להרוס לכם, לא. אי אפשר לראות את בראשית בטלסקופ. למעשה, אי אפשר לראות בטלסקופ גם את אתרי הנחיתה האחרים, גם לא את אלה של תוכניות אפולו. ברור ששאלתי בצחוק. למה בעצם אי אפשר? הסיבה היא שהם פשוט נורא קטנים. קטנים מכדי שנוכל לראות אותם עם הגדלה של טלסקופ. אבל אם נתקרב מספיק, נוכל. קודם כל נעשה יישור קו קטן ונדבר שנייה על לוויינים. לוויין זה בעצם גוף שמקיף גוף אחר בחלל. הירח שלנו נקרא גם הלוויין הטבעי של כדור הארץ, כי הוא נמצא במסלול סביבנו. המילה טבעי באה להפריד אותו מהלוויינים המלאכותיים שלנו, שהם כל הדברים שהאנושות ייצרה ושלחה לחלל למסלול סביב כדור הארץ. ב-2009 נאס"א שלחה ללוויין הטבעי שלנו, הירח, לוויין מלאכותי משלו. המקפת לסקר הירח, או בקיצור, LRO. החללית הזאת מקיפה את הירח כבר 10 שנים, ובין השאר מצלמת אותו ממש מקרוב. ברזולוציה שאי אפשר להשיג מכדור הארץ. לשם השוואה, אם בטלסקופ שלי אפשר בהגדלה המקסימלית לראות דברים בקוטר 10 קילומטרים במקרה הטוב, כדי לראות את אתרי הנחיתה אנחנו צריכים לדבר במטרים בודדים, אפילו פחות. אבל כן, LRO הצליחה לצלם את כל אחד מאתרי הנחיתות של אפולו. כל אחד מהם צולם בכמה מצבי תאורה שונים לאורך היום הירחי. בתמונות מאתרי הנחיתה השונים אפשר לראות בבירור את החלק התחתון של הלונר מודול, ובמשימות המאוחרות יותר גם את הרובר, ואפילו את העקבות שהוא השאיר בנסיעותיו סביב אתר הנחיתה. ואיך בראשית נראית בצילום של LRO? ממש ככה. אז לא ממש רואים את החללית והיא לא ממש השאירה מכתש, אבל היא בהחלט השאירה סריטה. זה יפה והכל, אבל אי אפשר לראות חלליות בעצמנו, לא בתמונות. דווקא אפשר, אבל צריך קודם לעשות תאום ציפיות. כדי שנצליח לראות בעין משהו ששלחנו לחלל, הוא צריך להיות או מספיק קרוב אלינו, מה שכנראה לא המצב אם הוא נמצא בחלל, או מספיק גדול, אבל ככל שהוא יותר גדול, כך יותר קשה לשלוח אותו לחלל מלכתחילה. בכל מקרה, הדבר הכי גדול שבני האדם בנו ונמצא בחלל, הוא בעצם הלוויין המלאכותי הכי גדול שיש לנו, תחנת החלל הבינלאומית, או בקיצור, ה-ISS. איך היא יכולה להיות כל כך גדולה? הבנייה שלה התבצעה בשלבים. ב-1998 חיברו בחלל את שני החלקים הראשונים, אחד רוסי ואחד אמריקאי. לאט לאט עם השנים הוסיפו לה עוד ועוד חלקים. משנת 2000 היא מאוישת באופן רציף על ידי אסטרונאוטים מתחלפים ממדינות שונות. כן, ב-20 השנים האחרונות אנשים גרים בלוויין הזה בחלל. לפעמים התחנה מאוישת על ידי צוות אחד של 3 אסטרונאוטים, לפעמים 2 צוותים של 6 אנשים סך הכל, ולפעמים יש אפילו 9 אנשים בו זמנית על תחנת החלל. אם אתם רוצים לדעת איך היא נראית מבפנים, פשוט תחפשו ביוטיוב ISS Tour. יש מלא סרטונים מעולים של אסטרונאוטים שמסבירים ומראים מה יש בתוך התחנה. אבל מבחוץ היא ענקית. התחנה הזאת היא בגודל של מגרש כדורגל, יותר מ-100 מטר מקצה לקצה. אבל היא גם מקיפה אותנו בגובה של כמעט 400 קילומטר, ולכן כשאנחנו נראה אותה היא לא תיראה כל כך גדולה. אז איך בכל זאת נוכל לראות את תחנת החלל? התחנה מקיפה את כדור הארץ כל 90 דקות, כשהמסלול שלה משתנה מעט כל הקפה. כשהיא עוברת מעלינו במהלך היום, אנחנו לא נצליח לראות אותה, כי השמש עושה יותר מדי אור, כרגיל. אם ננסה לראות אותה באמצע הלילה, גם תהיה בעיה. היא מקיפה אותנו בגובה נמוך יחסית, כך שאנחנו, או יותר נכון כדור הארץ, יסתיר לה את אור השמש, ולא יהיה לה אור להחזיר לכיווננו. הזמן המושלם לראות אותה הוא במצב שבו השמיים אצלנו חשוכים מספיק, אבל גם מצב שבו אור השמש עדיין מגיע לגובה שלה, כך שהיא מחזירה אלינו את אור השמש, ורואים אותה על גבי השמיים החשוכים. שזה אומר מעט זמן לפני הזריחה, או מעט זמן אחרי השקיעה. מגניב! ואיך בפועל היא תראה בשמיים? בתחילת מעבר מיטבי, שיערך בסך הכל בין 3 ל-6 דקות, היא תופיע כנקודת אור קטנטנה, כמו כוכב שלא מנצנץ, שזזה די לאט בשמיים. היא לא תהיה מאוד בהירה משתי סיבות. הראשונה היא שאנחנו בעצם נראה אותה מהצד המוצל שלה קודם, כמו כשרואים את הירח בתור סהר דקיק. הסיבה השנייה היא שבתחילת המעבר היא עוד תהיה יחסית רחוקה מאיתנו, אבל לא לזמן רב. לאט לאט היא עולה גבוה יותר ויותר בשמיים, ומתחילה להאיר יותר ויותר, בעודה מפנה אלינו יותר ויותר מהצד המואר שלה. היא מהירה יותר גם כי היא מתקרבת אלינו, ומאותה הסיבה היא גם נראית כאילו היא מאיצה את המהירות שלה. ככל שהמסלול שלה למעבר המסוים יעבור יותר מעלינו, כלומר יותר קרוב אלינו, הבהירות שלה בשיא המעבר תהיה גבוהה יותר, וכך המעבר יהיה יותר מרשים. אחרי שהיא תגיע לשיא הגובה הנראה שלה לאותו המעבר, יקרה אחד משני דברים. במעברים שיחסית סמוכים לשקיעה, היא תעט חזרה בעודה מתרחקת ותהפוך ליותר ויותר חיוורת בהדרגה עד שתיעלם לגמרי או שתשקע מאחורי משהו.
במעברים יותר מאוחרים בערב היא תיעלם יחסית בפתאומיות כשהיא תיכנס לצל של כדור הארץ. ומה קורה אם מסתכלים עליה דרך הטלסקופ? במעברים של תחנת החלל בשמיים הכי נוח פשוט לצפות בעין, בלי שום אמצעי הגדלה. ובכל זאת, אפשר טכנית לצפות בדרך הטלסקופ, אבל זה מאוד מאוד קשה. הבעיה העיקרית היא שהיא כל הזמן זזה, שזה אומר שצריך לכוון את הטלסקופ בזמן אמת תוך כדי הצפייה, שזה דבר שמאוד לא פשוט לעשות אותו, במיוחד אם אין לכם טלסקופ משלכם. בכל מקרה, אני אישית הצלחתי כמה פעמים לצפות בדרך הטלסקופ שלי, וזה בהחלט הדבר הכי מאתגר שצפיתי בו עד כה. במעברים גבוהים זה שבירת גב רצינית. קשה מאוד בצפייה בעין להתמקד בצורה שלה בזמן שמכוונים את הטלסקופ, ועוד יותר קשה לתפוס תמונה טובה שלה. למזלנו, מעטים מאוד מוכשרים מצליחים לצלם את התחנה דרך הטלסקופ שלהם. כמו למשל יוליאן ויסל, שהוא צלם אסטרונומי מגרמניה. הוא ממש תיעד את תהליך הצילום כולו, ואני מאוד ממליצה לכם לצפות בכל הסרטון שלו על זה. אבל לא רק בחול מצליחים. מי שצילם את התמונה המעולה הזאת הוא מיכאל ולסוב, שהוא אסטרונום מקיבוץ כברי ממש כאן בארץ. אבל אין ספק שהתמונה הכי טובה שראיתי עד כה היא זאת, שצולמה על ידי צלם איטלקי בשם אלברטו מאייר. התמונה הזאת כל כך מרשימה שהיא אפילו שותפה על ידי קריס הדפילד, אחד האסטרונאוטים הידועים והאהובים עליי ביותר. אגב, עוד דבר לא פשוט אבל ממש מגניב שאפשר לעשות בזמן מעבר של התחנה בשמיים, הוא לקלוט אותה ברדיו, שזה משהו שחלק מחובבי הרדיו אוהבים לעשות. כמו למשל אחד בשם ג'ון ברייר. בסרטונים שלו הוא מתעד איך הוא מצליח לקלוט את התחנה ברדיו בעזרת כיוון אנטנה לשמיים בזמן מעבר. ממש אפשר לשמוע בזמן אמת את האסטרונאוטים עונים לשאלות של ילדי בית ספר. באחת הפעמים הוא אפילו הצליח ליצור קשר עם התחנה. אם אתם רוצים לראות את זה, אני מאוד ממליצה לצפות גם בסרטונים שלו. אוקיי, שכנעת אותי לראות את תחנת החלל. איך אני יכולה לדעת מתי יש מעברים שלה? יש המון אתרים ואפליקציות שיכולים לעזור בזה, אבל אני אציין רק את החביבים עליי במיוחד. בתור התחלה אני אוהבת להשתמש בשירות המיילים Spot the Station של נאסא, ששולח לי מייל עם פרטים בסיסיים חצי יום לפני שיש מעבר שווה. בנוסף לזה, כשאני רוצה לייצא תמונה של מפת השמיים בזמן המעבר, או מפה של איפה בפועל התחנה תהיה מעל כדור הארץ, אני משתמשת באתר המעולה Heavens Above. באתר הזה אפשר גם לראות המון זמן מראש מתי יהיו מעברים באופן כללי, לא רק היפים ביותר. לטלפונים ניידים אני יכולה להמליץ על אפליקציית סקאי ספארי, שהיא באופן כללי אפליקציה מעולה לענייני אסטרונומיה, שאפשר גם לראות בה איפה התחנה נמצאת ואיפה היא תהיה. אז נגיד שיש עכשיו מעבר של תחנת החלל, ואני מנופפת לאסטרונאוטים שעליה לשלום. איך אני יכולה לדעת למי בעצם אני מנופפת? במיוחד בשביל זה יש אתר מיוחד שנקרא How many people are in space right now. באתר כתוב כמה אנשים נמצאים בחלל בזמן אמת, מי כל אחד מהם ומאיזה מדינה הוא. כל שם של אסטרונאוט מוביל לערך שלו בוויקיפדיה, שזה מאוד נוח למי שרוצה לדעת קצת יותר על כל אחד מדיירי התחנה. או לחלופין אפשר פשוט לעקוב אחרי התחנה בפייסבוק או באינסטגרם, ולעקוב בזמן אמת אחרי תחלופת האסטרונאוטים. יש עוד חלליות שאפשר לראות חוץ מתחנת החלל? כן, תחנת החלל היא לא הלוויין המלאכותי היחיד שאפשר לראות מכדור הארץ. היא פשוט הזה שהכי קל לראות, בטח מתוך העיר. בפועל, אם תרצו באמת לשפר את הסיכויים שלכם לראות לוויינים בעין, הכי טוב שתנסו לצפות ממקום מאוד חשוך שרחוק כמה שיותר מאורות. מהמדבר למשל, אפשר במשך לילה אחד לראות לא מעט לוויינים בעין. בנוסף לעוד כל מיני דברים נחמדים שעוד נדבר עליהם בפרקים הבאים. אז לסיכום, כן, אפשר לראות דברים ששלחנו לחלל, בתמונות, בעין, ולמי שממש מוכשר, גם בטלסקופ. אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם לכל הפחות לנסות לתפוס מעבר של תחנת החלל הבינלאומית בשמיים. אני חושבת שזה ממש מגניב להסתכל על נקודת האור הזאת מטיילת לה בשמיים, ולדעת שבאותו הרגע ממש יש עליה אנשים שמסתכלים עלינו מהחלל. אז צפייה נעימה, ותודה על הצפייה.